אחד הקשיים הגדולים שאנחנו מתמודדים בדור שלנו זה עניין הפרנסה. קושי גדול מאוד יש בעניין הזה של הפרנסה, ולמעשה חז"ל אמרו, לא יבוא משיח עד שתכלה פרוטה מן הכיס. אם תכלה פרוטה מן הכיס, מה נעשה? אז שמעתי פעם פירוש נפלא. מהכיס תכלה פרוטה, מהיד לא תכלה פרוטה. הקדוש ברוך הוא תמיד יזמן לנו את מה שאנחנו צריכים. אבל כדי שנוכל להמשיך השפעה של לקבל את הממון שאנחנו צריכים, ושלא נהיה בלחץ ולא נהיה בדאגה, מה העצה כנגד זה? אומר רבנו, בספר העצות, קוטי עצות, אומר רבנו, עצה נפלאה מאוד. לתת צדקה. להשתדל להרבות בנתינת צדקה. כשאדם בלחץ של הפרנסה, די כאז ישתדל לעשות, לתת צדקה. ואם שואלים את השאלה, אבל אם אני בלחץ של הפרנסה, איך אני אתן צדקה? צדקה, כתוב בגמרא, אחד המרבה ואחד הממית. אפילו לקחת, אם לאדם ממש אין לו ממון, שיקח כמה שקלים, וכל 10 דקות בהזדמנות שהוא יכול לתת צדקה. לפי היכולת, להשתדל כל היום בלעסוק בנתינה. עצם הנתינה של הצדקה, בבחינת אחד המרבה ואחד הממעיט, לכל אחד לפי יכולתו, על ידי זה אדם פותח לעצמו את השערים. ולפעמים השערים זה לא רק לפתוח את השערים בעצם הממון, זה גם לפתוח שערים להיות בשלוות הנפש. לדעת שמשגיחים עלינו, שדואגים לנו, ולמעשה כל אדם יכול לראות שמהרגע שהוא נולד, ברוך השם, הוא עוד לא היה רעב, עוד לא היה יום שהאדם היה רעב. ורובה דרובה של הדור, גם תמיד היה להם איפה לישון, וכן הלאה. לכן, בעניין של העבודה שלנו בנקודת הפרנסה, זה אחד זה שיהיה בעזרת השם לכל עם ישראל, לכל יהודי, לא יחסר לו שום דבר. ויש עבודה יותר פנימית, זה הביטחון, שהקדוש ברוך הוא דואג לנו ולא יעזוב אותנו לעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.